פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו פרשת נחמו. הפרשה הזאת, פרשת ואתחנן, נקראת בשם שבת נחמו. זה השם שלה, כמו שהשבת הקודמת, פרשת דברים, נקראה בשם שבת חזון על שם ההפטרה. אז השבת, השם של השבת הזאת היא שבת נחמו על שם ההפטרה הראשונה מתוך שבעה דנחמתה, ההפטרה של נחמו נחמו עמי יאמר אלוקיכם. חז"ל הקדושים במדרש בשתי מקומות, גם במדרש ילקוט שמעוני בתחילת ספר ישעיהו, גם במדרש איכה, חז"ל הקדושים עומדים על למה הנבואות של הנביא ישעיהו הן נבואות כפולות. נחמו נחמו, אורי אורי, התעוררי התעוררי, מה מונח בנחמות הכפולות הללו? אז דבר ראשון, נתייחס למה שחז"ל הקדושים אומרים בתחילת הדברים שלהם. אומרים חז"ל, חטאו בכפליים, לקו בכפליים ומתנחמים בכפליים. חטאו בכפליים, שנאמר חטא חטאה ירושלים. לקו בכפליים, כמו שנקרא בעזרת השם בשבת זו בהפטרה, כי לקחה מיד השם כפליים בכל חטאותיה. ומתנחמים בכפליים, שנאמר נחמו נחמו עמי יאמר אלוקיכם. חז"ל הקדושים בילקוט שמעוני באות תמ"ג אומרים חז"ל, כל הנחמות של הנביא ישעיהו נבואות כפולות. אורי אורי, התעוררי התעוררי, סוס אסיס, נחמו נחמו, אנוכי אנוכי ומנחמכם. שואלים חז"ל, מה כפל הלשון? מעבר לשאלה שחז"ל אומרים שחטאו בכפליים, נענשו בכפליים, מתנחמים בכפליים, שזה עצמו דבר שצריך ביור, מה זה חטאו בכפליים? אם יש לנו שני חטאים, אז זה לא כפליים, אז זה חטאו פעמיים, זה לא כפליים. אז מה זה נענשו בכפליים? אם הכוונה שיש כאן שתי אבונות, אז צריך להיות חטאו שתי אבונות, זה לא בכפליים. כפליים פירוש דבר שעשית אחד ואתה מקבל כפל קנס. אז מה פירוש הדבר חטאו בכפליים? למה חטאו בכפליים? במה זה נענשו בכפליים? במה זה מתנחמים בכפליים? אם הם חטאו בכפליים, אז מגיע להם גם עונש כפליים. מה מונח כאן, חטאו בכפליים ונענשו בכפליים? ולכאורה כולנו יודעים שהקדוש ברוך הוא עצור תמים פועלו, כי כל דרכיו משפט, אל אמונה ואין עוול, צדיק וישר הוא. הקדוש ברוך הוא לא יעניש מישהו על דבר שלא מגיע לו. אז לא יכול להיות שיש עונש בכפליים על דבר שלא מגיע. אז מה זה חטאו בכפליים? מה מונח כאן? והכל סביב מהעניין הזה של התנחמו בכפליים. אז בואו נקרא קטע ממדרש. המדרש נמצא גם בילקוט שמעוני וגם בויקרא רבה באות י'. אומרים חז"ל, רבי עזריה בשם רב יהודה ברבי סימון אמר, ישעיהו הנביא היה אומר, הייתי מטייל בבית תלמודי, הסתובבתי בבית המדרש ושמעתי את קולו של הקדוש ברוך הוא אומר, את מי אשלח ומי ילך לנו? ויאמר, הנני שלחני. הוא שמע את הקול של הקדוש ברוך הוא אומר, את מי אשלח ומי ילך לנו? אמרתי מיד, אני מוכן ללכת. אמר לו הקדוש ברוך הוא, ישעיה, בניי טרחנים הם, בניי סרבנים הם. אם אתה מקבל על עצמך להתבזות וללקוט מבניי, אתה הולך בשליחותי. ואם לאו, אין אתה הולך בשליחותי. תדע לך, הבנים שלי הם ילדים קשים, הם ילדים סרבנים, הם טרחנים. הבאנו בשבוע שעבר, איכה עשה לבדי, תוכחכם או מעשיכם וריבכם, אמר משה רבינו. מה שאני עושה לא טוב. אני יוצא מוקדם מדי, אומרים מריבה בתוך ביתו. אני יוצא מאוחר מדי, אומרים לי בטח מי יודע איזה תוכניות הוא מביא עלינו. אמר לו, אתה מוכן ללכת? תדע לך שהבנים שלי טרחנים וסרבנים. אם אתה מקבל על עצמך להתבזות וללקוט מבניי, אתה הולך בשליחותי. ואם לאו, אין אתה הולך בשליחותי. אמר לו הנביא ישעיהו אל הקדוש ברוך הוא, גבי נתתי למכים ולחיי למורטים. אני מוכן, אומר, שיתנו לי מכות על הגב ואת הלחי שלי שימרטו לי את השערות, אני מוכן הכל. אמר לו הקדוש ברוך הוא, יש עוד קטע במדרש, אני מדלג אותו,
אמר לו הקדוש ברוך הוא, ישעיה, אהבת צדק, אהבת לצדק את בניי, ותשנא רשע, שנאת מלחיוון, על כן משכחה אלוקים אלוקיך, שמן ששון מחבריך. אומר הפסוק, אתה יודע למה הוא נבחר להיות נביא? בגלל שאהב לצדק את בניו, ושנא מלהרשיע אותם. מהו מחבריך? אתה עדיף על כל הנביאים, זה מה שכתוב, למה אני משכתי אותך? על כן משכחה אלוקים, אלוקיך, שמן ששון מחבריך, יש לך עדיפות על החברים שלך. מה העדיפות שיש לך על החברים שלך? אמר לו הקדוש ברוך הוא, כל הנביאים קיבלו נבואות נביא מפי נביא. משה רבינו, כשהקדוש ברוך הוא אומר לו לבחור 70 זקנים, מה כתוב? שהוא צריך להציל עליהם מהרוח. הוא הציל מרוחו של משה רבינו על יהושע. מצאנו שאליהו נביא שם מרוחו על אלישע. אז הנביא מאציל, הרבה מאציל על התלמיד. אתה לא ככה. אתה מפי הקדוש ברוך הוא, שנאמר, כתוב פסוק בספר ישעיהו בפרק ס"א, רוח השם אלוקים עליי, יען משך השם אותי. פירוש דבר שהוא נקיבל את הנבואה ישירות מהקדוש ברוך הוא, לא דרך נביא אחר שמשך אותו. הוא קיבל את זה ישיר. חייך, אומר לו הקדוש ברוך הוא, לא רק שתקבל את זה ישירות, כל הנביאים מתנבאים נבואות פשוטות, אתה נבואות כפולות. כולם יש להם נבואה ישירה בלי כפל, אתה מקבל כפל. וזהו שנאמר, אורי אורי, התעוררי התעוררי, סוס אסיס, אנוכי אנוכי הוא מנחמכם, נחמו נחמו עמי, יאמר אלוקיכם. עד כאן דברי הדברים, עד כאן דברי הכתובים במדרש, והמדרש בא לומר לנו כאן יסוד אחד. אתה יודע למה הוא זכה? כיוון שהוא אהב לצדק את בניו של מקום ושנא מלחייב אותם. במדרש בילקוט שמעוני הוא מוסיף על זה עוד קטע אחד. השם אלוקים פתח לי אוזן לשמוע קולו. כך אומר הנביא ישעיהו. מתי? כששמעתי את הקול של הקדוש ברוך הוא שאומר את מי אשלח, נתן לי דעת לומר הנני שלחני. שמעתי שהקדוש ברוך הוא אומר את מי אשלח ומי ילך לנו, ומיד אמרתי הנני שלחני. ואנוכי לא מריתי, לפיכך אחור לא נסוגותי, לא נעשיתי אחור מן הנבואה, אלא נתנבאתי נחמות יותר מכל הנביאים. כל השיבה דנחמתה שנקרא בעזרת השם, בשבעת השבועות הקרובים הבאים עלינו לטובה, כולם מתוך הנבואות שלו. ולא עוד, אלא שכל הנחמות כפולות, סוס אסיס, התעוררי, התעוררי, אורי אורי, אנוכי אנוכי, נחמו נחמו. עד כאן דברי ילקוט שמעוני. הבית הלוי בפרשת בשלח, בפרשת השירה, שואל הבית הלוי, איפה מצאנו במה שקראנו פה מהמדרשים, איפה מצאנו מה שנאמר, אמר לו הקדוש ברוך הוא, אהבת לצדק את בניי ושנאת מלחיוון, על כן משכחה אלוקים, אלוקיך שמן ששון מחבריך. איפה מצאת שהוא צדק את בניו? מכל מה שקראנו פה לא מצאתי מילה אחת שהוא מצדק את בניו של מקום. לא מצאנו פה שום דבר של צדק בבניו של מקום. אומר הבית הלוי דבר נפלא, והזכרנו את זה בשבוע שעבר, השבוע נעצים את הדברים. אומר הקדוש ברוך הוא, את מי ישלח ומי ילך לנו? מה זה את מי ישלח ומי ילך לנו? וחוץ מזה תשים לב שהוא לא אמר הנני שלחני ואני אלך. הוא אמר הנני שלחני, הוא לא אמר יותר מזה, הוא אמר רק הנני שלחני. פירוש הדבר שהוא קיבל על עצמו רק חצי מהשליחות, כי הקדוש ברוך הוא כשהוא שאל מה הוא שאל, את מי ישלח ומי ילך לנו? כשהוא ענה תשובה מה הוא ענה? הנני שלחני, ומי ילך לנו הוא לא ענה. שואל בית הלוי, אומר למה? למה הוא נמנע מלענות? כך הוא שואל. אומר הבית הלוי דבר נפלא ביותר. חז"ל הקדושים בתחילת ספר ירמיהו, במדרש ילקוט שמעוני אות ר' נון ג', אומרים חז"ל, כאשר הנביא ירמיהו אמר נחמה, הוא תמיד פתח בכה אמר השם. למשל, פסוקים שנאמר בעזרת השם בעוד פחות מחודשיים בתפילת המוספים של ראש השנה, כה אמר השם, זכרתי לך חסד נעורייך, אהבת תלותייך, לכתך אחריי במדבר, בארץ לא זרועה. אז זה הפסוקים שהוא פותח כה אמר השם. כשהשמיע דברי תוכחה, מה הוא אומר? דברי ירמיהו. הוא לא אומר כה אמר השם, אומר דברי ירמיהו, אומר המדרש. ומדוע לא אמר כה אמר השם? אומר המדרש, כי אין הקדוש ברוך הוא מייחד שמו על הרעה. כאשר יש רעה, הקדוש ברוך הוא לא מייחד את השם שלו, ולכן כתוב דברי ירמיהו, לא כה אמר השם, אלא דברי ירמיהו. אומר הבית הלוי, עכשיו נחזור לשאלת הקדוש ברוך הוא.
הקדוש ברוך הוא שואל את מי ישלח ומי ילך לנו. מה זה מי ישלח ומי ילך לנו? הבאנו בשבוע שעבר את דברי רב חיים ויטל, מקורם בארי הקדוש, את מי ישלח לשליחות חיובית על עם ישראל כדי לבשר להם דברים טובים, ומי ילך לנו לדברים רעים. השבוע שעבר הבאנו מה שמביא רב חיים ויטל, שכאשר נאמר מי ילך לנו, למה הכוונה? הכוונה שהקדוש ברוך הוא בדינו. הארי הקדוש והבית הלוי הולכים בקו אחר. מה הם הולכים? ואותו דבר מביא הספר מעדני שמואל על ההפטרות של הגאון רב שמואל טרוביץ' מרבני ראשון לציון, הוא מביא דבר נפלא ביותר. אין הקדוש ברוך הוא שם שמו על הרעה, והיות והנבואה הזאת של פורענות, אין הקדוש ברוך הוא שם שמו עליה. לכן מה הוא אומר? את מי ישלח זה ממני. למה ממני? כי שליחות שבאה ממני לטובה זה את מי ישלח. אבל שליחות שבאה לרעה, אם זה שליחות שבאה לרעה, ומי ילך לנו? זה לא בא ממני, כי השם של הקדוש ברוך הוא לא מונח על הרע. איפה אנחנו רואים שהשם של הקדוש ברוך הוא לא מונח על הרע? אז זה בא תוספות במסכת תענית בדף ג' עמוד א', אומר תוספות, אני אביא לך כמה וכמה ראיות. הראיה הראשונה שאני רוצה להביא מדברי מדרש, שתוספות לא מביא, אומר המדרש, כאשר מופיע בברכות בפרשת כי תבוא כתוב, ונתנך השם אלוקיך עליון. מי שם אותך עליון? השם אלוקיך. אבל כאשר באים הכללות מה כתוב, ובאו עליך כל הכללות האלה והשיגוך. מה זה ובאו עליך? והביא השם אלוקיך את הכללות והשיגוך. לא, כשאתה מדבר איתי על כללות, שמו של הקדוש ברוך הוא לא מופיע שם בכללות. דבר נוסף אנחנו רואים, אומר המדרש תנחומה בפרשת תזריע, שהקדוש ברוך הוא ברך את אדם וחווה, מה הוא אמר? ויברך אותם אלוקים. זה הברכה שהוא מברך אותם. אבל בכללה מה כתוב? ויומר לאדם, ויומר לאישה, ולאדם אמר, ולאישה אמר. שם הוא לא אומר ויומר אלוקים לאדם, ויומר אלוקים לאישה. למה בברכות כתוב ויברך אותם אלוקים? כי בברכה יש שם השם, בכללה אין שם השם. זה מה שכתוב כאן. אומר תוספות, אני אביא לך כמה ראיות לרעיון הזה, ששמו של הקדוש ברוך הוא לא מופיע על הרע. בספר שופטים, בתחילת פרק ו', או יותר נכון בסוף פרק ו', מופיע שם שגדעון רצה אות משמיים שהוא יצליח לנצח את המדיינים. אז הוא בא לקדוש ברוך הוא ואמר כך, ריבונו של עולם, אני לוקח גיזה של צמר, שם אותה בגורן, ואני מבקש מהקדוש ברוך הוא מה? בקשה, שהקדוש ברוך הוא יוריד טל, והטל יהיה רק על הגיזה של הצמר, וכל הסביבה יהיה יובש. זאת אומרת, לא ירד טל על העולם, ירד טל אך ורק על הצמר. אומר הפסוק, זאת הייתה הבקשה שלו, אומר הפסוק, ויהי כן. כך היה, בבוקר הוא לקח את הגיזה, הכל היה יבש, הוא שחט את הגיזה של הצמר, ויצא טל מן הגיזה, אומר הפסוק, מלוא הספל מים. אמר ריבונו של עולם, אני רוצה סיבה נוספת, אני רוצה אות נוספת. מה אות הנוספת? עכשיו הפוך. אני רוצה שבכל הסביבה ירד טל, ועל הגיזה של הצמר, שיהיה בגורן, אז זה לא ירד טל. אומר הפסוק, ויעס אלוקים כן, כך היה, אמר בפסוק, בלילה הוא והיא חורב אל הגיזה לבדה, ואל כל הארץ היה טל, והכל היה טל, ובגיזה היה יבש. שואל תוספות, לא הבנתי. בפעם הראשונה שמה היה, שכל הגיזה הייתה מלאה בטל, והכל היה יבש, מה כתוב והיא כן, כך היה. כשאתה מדבר איתי שעל כל העולם ירד טל, ורק על הגיזה של הצמר לא ירדה טל, מה כתוב? מה כתוב בפסוק? ויעש אלוקים כן, כאן מופיע השם השם, אומר למה? אם לא יורד טל בעולם ורק על הגיזה של הצמר יורד טל, זה לא טוב, ושמו של הקדוש ברוך הוא לא מופיע על הרע. מתי שמו של הקדוש ברוך הוא מופיע? מתי? שבכל העולם יורד טל, בכל העולם יש ירידה של טל. איפה לא יורד טל? לא יורד טל על הגיזה, שם נאמר ויעש אלוקים. אומר תוספות, וכן תמצא, כאשר הקדוש ברוך הוא קורא את היום, כתוב ויקרא אלוקים לאור יום, ולחושך קרא לילה. לא כתוב ויקרא אלוקים לחושך לילה. למה הוא לא קורא לחושך לילה? אתה יודע למה הוא לא קורא לחושך לילה? מסיבה פשוטה מאוד. בגלל שחושך זה דבר לא טוב, נכון? היות זה לא טוב, השמו לא מופיע שם. אומר תוספות, וכן תמצא בחמשת הדיברות הראשונות, השבת, פרשת ואתחנן, יש לנו את הדיברות, הוא מדבר על הדיברות בפרשת יתרו. בחמשת הדיברות הראשונות, מי אנוכי עד הדיברה החמישית, שיש לנו כבד את אביך ואת אמך, מופיע שם השם. מי לא תרצח עד לא תחמוד, אין שם השם. שואל תוספות, למה אין שם השם? אומר, כי זה הכל דברים רעים.
לא תרצח ולא תגנוב ולא תנאף, זה הכל דברים רעים. אז הקדוש ברוך הוא לא מופיע שם השם שלו. פירוש הדבר שעל הרעה שמו של הקדוש ברוך הוא לא מופיע. אומר התוספות במקום משל למלך, שהיו מציירים את כל הקירות בבית שלו, את כל הדלתות, שמו על זה את הסמל של המלוכה, שידעו כאן גר מלך, אז שמו את המלוכה. כיוון שהגיעו, חוץ מכבודכם, הגיעו לשירותים, הגיעו לבית הכיסא, אמר לו לשים כאן שמלים, אמר לו מה פתאום במקום התינופת לא שמים שמלים. ככה כשהקדוש ברוך הוא מביא רעה, וזה כביכול זה תינופת, השמו לא מופיע שם. אם ככה נחזור בחזרה לדברי הנביא, אומר המדרש, כשאשר הנביא ירמיהו מתנבא בדבר השם מה כתוב, כה אמר השם, זכרתי לך חסד נעורייך, אהבת תלותך, לכתך אחריי במדבר. אבל כאשר מדובר בדבר רע, שם שמו לא מופיע, מה כתוב? דברי ירמיהו, שמו לא מופיע. נו, תשאלו אותי שאלה מאוד פשוטה. אם אתה אומר לי שלכן הקדוש ברוך הוא בחר בו, איפה אתה רואה שהוא בחר בו? הוא בחר בו למה? אהבת צדק ותשנא רשע, על כן משכחה אלוקים שמן ששון מחבריך. שאלנו איפה אתה רואה שהוא אהב לצדק? כי הקדוש ברוך הוא אמר לו, אני מחפש מה? אני מחפש מישהו שילך בשליחותי ומי ילך לנו. מה זה בשליחותי? הכוונה לדברים טובים. ומה זה ילך לנו? לדברים רעים. אמר הנביא ישעיהו, אני מוכן ללכת רק למה? אני מוכן שתשלח אותי. למה? לדברים טובים. לדברים רעים אני לא מוכן ללכת. אם אני לא מוכן ללכת, סימן שמה? שהוא רצה רק לצדק את בניו של מקום. הוא לא רצה לחייב אותם. איפה אתה לומד את זה? מזה שהוא אמר הנני שלחני, ולא אמר הנני שלחני, וחוץ מזה גם תלך בשליחותי וגם ילך לנו. הוא רק אמר הנני שלחני, בזה שהוא אמר הנני שלחני, בזה הוא הוכיח קבל עם ועולם, שהוא לא רוצה לחייב את בניו של מקום. נפלא. עד כאן הדברים של הבית הלוי, כאמור, בפירושו לפרשת בשלח. בא הספר מעדני שמואל של הרב טרוביץ' בביורו על פרשת, על הפטרת נחמו, ושואל שאלה מאוד פשוטה. אנחנו כולנו יודעים מה זה משנה, נביא לא אומר מעצמו. גם אם הוא אומר דברים מעצמו, דברי ירמיהו בן חלקיהו, זה מעצמו? גם מה שנביא אומר דברים רעים הוא יודע זה מהקדוש ברוך הוא. אז מה אתה עושה לי צורת חלוקה? שכאשר הוא מדבר בדבר השם, מה הוא אומר? כה אמר השם, זכרתי לחסד נעורי. כשהוא מביא דברי תוכחות, הוא אומר את זה מעצמו. אבל גם מה שהוא אומר מעצמו, הוא הרי נביא, הוא לא אומר דברים מה שעלה במוחו. מה שהוא אומר זה הכל מדברי הנביא, אז מה זה משנה אם הוא אומר בכה אמר השם או בדברי? והוא אומר תשובה נפלאה ביותר, אני אנסה להסביר את זה, לפשט את זה בלשוננו שלנו. רבותיי, יש פסוק שאומר שלמה המלך במשלי, חטאים תרדף רעה ועץ צדיקים ישלם טוב. מה זה חטאים תרדף רעה? קראנו את זה גם בהפטרה השנייה של תלת הדפורנות, ההפטרת שימעו. אומר הנביא, תייסרך רעתך. מה פירוש הדבר? חטאים תרדף רעה. אתה יודע מה פירוש הדבר? חטאים תרדף רעה. כאשר הקדוש ברוך הוא אומר שאם תעשה פעולה כזאת וכזאת, העונש יהיה כזה וכזה, אתה לא צריך להפעיל מנגנון של עונש. למה? אם הקדוש ברוך הוא קבע בטבע שכאשר עושים פעולה כזאת וכזאת, העונש יבוא כזה וכזה, הוא בו יבוא. הוא בו יבוא כי נחקק בתורה שזה העונש, את תיאסרך רעתך. אני אקח דוגמה. אדם שקנה מיקסר, מטחנת בשר, הוא פותח את ההוראות של חברת, אני לא יודע מה, איזה חברה מסוימת, חברה טובה, וישנם הוראות. כאשר אתה טוחן את הבשר, אתה מכניס את הבשר למטחנה, אף פעם אל תשתמש עם הידיים. לא בגלל שצריך אלכוג'ל או צריך כפפות. אל תשתמש עם הידיים. יש מוט, ועם המוט הזה תכניס את הבשר לתוך המטחנה. למה? יש סכנה שאם תכניס את האצבעות שלך, הם יתחנו בתוכו. יש סכנה. אז לא רק שיש אזהרה בפרוספקט, יש גם סמל עם האצבעות על הפרוספקט. על הפוספק, בעיקר לישראלים, שמה שהם קרא, כל דבר הם בודקים קודם, יש לבחם יאמר, הם שום דבר לא מוכנים לקבל כאקסיומה. בוא נבדוק אם כתוב צבע טרי, הם תמיד בודקים אם זה טרי או לא. למה? סתם שלט שיש שם בלי שום תועלת, חבל על האגרה. אז כל דבר הם בודקים. אז אם כתוב לא להכניס את האצבע, אולי נבדוק מה קורה. ואיפה הם יודעים שלא להכניס את האצבע? בוא נבדוק את זה. עכשיו אדם הלך והכניס את האצבע בפנים, והאצבע שלו נתחנה. הוא יכול להאשים מישהו? הענישו אותי? לא יפה מהחברה הזאת שהענישה אותי? לא. אלא מה? תייסרך רעתך. עשית את הרע, הרע עצמו העניש אותך. אמרו לך לא לעשות את זה. אם יש לך שלט זהירות,
מה כתוב לך? זהירות, קו חשמל פתוח, סכנת התחשמלות. אומר, מי אמר לך זה פתוח? אולי סגרו את הכבל הראשי בחדרה ואין חשמל. רק כתבו מה שקרה, שמו שלט ליתר ביטחון. הוא נוגע וחוטף זרם. חוטף זרם, אומר, מה, חברת החשמל הענישה אותך? היא לא הענישה אותך. כתבה לך שלט, זה התוצאה שתהיה מהרה. אם אתה תכניס את היד שלך, תיגע בכבל חשמלי, זאת התוצאה שתהיה. זאת תוצאה שתבוא כתוצאה מזה. אם ככה, רבותיי, אני רוצה לומר דבר נפלא. כאשר מלך אומר, רבותיי, את הפרי הזה אל תאכלו. הפרי הזה יכול לגרום להרעלה. הפרי הזה יכול להביא לכם הרעלת קיבה. ויכול להסתיים במוות. הפרי הזה שנמצא כאן הוא פרי מעולה, הוא בריא לגוף, יש בו ברזל, יש בו את כל המינרלים שבן אדם צריך, יש בו את כל הויטמינים שבן אדם צריך, הכל נמצא בפרי הזה. פרי נפלא, תאכלו אותו, הוא טוב. כאשר בן אדם אוכל מהפרי האסור, אוכל מהפרי המורעל וקיבל הרעלת קיבה, הוא יכול להאשים מישהו? תראה מה המלך הזה עשה לי, הביא לי הרעלת קיבה. הוא לא הביא לך הרעלת קיבה. הרעלת קיבה באה לך כתוצאה ממה? ממה שאתה הבאת על עצמך. הבאת על עצמך הרעלת קיבה, קיבלת. השני שאכל את הפרי הטוב, מה הוא עושה? הוא קיבל ויטמינים. הפרי עצמו מיטיב איתו. זה מה שכתוב כאן. אומר הגאון מווילנה, בביורו לספר משלי בפרק י', מגורת רשע היא תבואנו ותאוות צדיקים ייתן. מגורת רשע, הרע של הרשע, היא תביאנו. הרע, הרשע שעושה עבירות, היא עצמו מענישה אותו. אבל תאוות צדיקים, המצוות של הצדיקים ייתן, מי ייתן? הקדוש ברוך הוא ייתן שכר. מה ההבדל בין זה לזה? אומר הרב טרוביץ רעיון נפלא ביותר. בוא נראה משנה באבות. משנה בפרק ה' באבות. שבעה מיני פורענויות באים לעולם על שבעה גופי עבירה. לא כתוב על שבע עבירות מקבלים עונשים כאלה וכאלה. על שבע עבירות תקבל תשלומים כאלה. לא כתוב. אלא מה? תשימו לב ללשון של המשנה. שבעה מיני פורענויות באים לעולם על שבעת גופי עבירה. פירוש הדבר, שאתה עובר את העבירה, בעבירה עצמה מונחת הפורענות. הפורענות היא חלק מהעבירה. למה? תייסרך רעתך. הרע שעשית היא עצמה מייסרת. זה מה שכתוב, מגורת רשע היא תבואנו. פירוש הדבר, שהעבירה שאתה עושה היא העבירה, היא תביא עליך את הרע. נגעת בכבל חשמלי שכתוב לך, זהירות אתה מתחשמל, אתה תתחשמל. ולא בגלל שחברת החשמל מענישה אותך. אתה תכניס את היד שלך למיקסר והאצבעות שלך התגדמו, מה תהיה התוצאה? זה לא תגיד שחברת המיקסר עשתה לך את זה. אתה עשית, אתה עוללת לעצמך את הדבר הזה. מגורת רשע היא תביאנו, פירוש הדבר, העבירה עצמה, היא תביא לך את העונש. ותאוות צדיקים, המצוות שהצדיקים עושים, ייתן, מי ייתן? הקדוש ברוך הוא ייתן. מעבר לזה שאתה אוכל פרי, והפרי הזה מלא בויטמינים טובים, והוא מיטיב עם הגוף שלך, הגוף שלך נהיה יותר טוב, הגוף שלך נהיה משובח יותר, נכנסו לתוך הגוף שלך ויטמינים, אבל מעבר לזה תקבל שכר מהמלך על מה? שבחרת לאכול את הפרי שהוא המליץ לאכול. אז זה שאכל את הפרי הרע שהוא אמר, הוא לא ממליץ לאכול, הוא לא צריך לקבל עונש. למה הוא לא צריך לקבל עונש? עצם האכילה מהפרי הזה, זה מה שמעניש. זה עצמו העונש. האכילה מהפרי הטוב, עצם האכילה יש בה שכר, אבל מעבר לשכר שיש בה, יש בה דבר נוסף. מה הדבר הנוסף? יש בה מעבר לזה, גם המלך ישלם לך שכר, שבחרת לאכול את הפרי שהוא המליץ לך לאכול. ממשיכה המשנה בפרק ב' באבות ואומרת, אם למדת התורה הרבה, נותנים לך שכר הרבה, ונאמן הוא בעל מלאכתך, שישלם לך שכר פעולתך. שמה אתה צריך להביא את שניהם? אמרת, אם למדת התורה הרבה, משלמים לך שכר הרבה. אומר, משלמים לך שכר הרבה, זה כמו אכילה של פרי שהוא בריא לגוף. המצווה עצמה, כמו שעבירה מתגמלת רע, מצווה מתגמלת טוב. זה נקודה אחת, המצווה עצמה מתגמלת טוב. מעבר לזה, ונאמן הוא בעל מלאכתך שישלם לך שכר פעולתך, זה דבר נוסף, זה שכר, כמו שכתוב כאן, ותאוות צדיקים ייתן, זה הקדוש ברוך הוא משלם לעתיד לבוא שכר, מעבר לזה שהפרי עצמו נותן לך ויטמינים, מעבר לזה שעשיית המצווה, הנחת התפילין או אמירת קריאת שמע מתגמלת. גם השכר העתידי שמחכה לך לעתיד לבוא, זה תקבל לעתיד לבוא. ולכן אומרת כאן משנה שני חלקים, אם למד את התורה הרבה, המצווה מתגמלת, נותנים לך שכר הרבה. כמו תייסרך רעתך, ככה יש גם במצווה.
אבל במצווה יש עוד חלק. מה המצווה, החלק הנוסף שיש במצווה? ונאמן הוא בעל מלאכתך, שישלם לך שכר פעולתך, זה מה שיש כאן. איפה מצאנו את זה? אומר החופץ חיים, דוד המלך אומר בתהילים, במזמור סמך ד', אומר דוד המלך, ולך, סמך ב', סליחה, ולך השם חסד, כי אתה תשלם לאיש כמעשהו. שואל החופץ חיים, ולך השם חסד, כי אתה תשלם לאיש כמעשהו? אנחנו אומרים כל יום באני מאמין, שהקדוש ברוך הוא גומל טוב לשומרי מצוותיו, ויעניש למי שעובר על מצוותיו. צריך לעשות בשביל זה חסד? הוא נותן שכר, אנחנו פועלים בעולם הזה. אם אנחנו פועלים בעולם הזה, הקדוש ברוך הוא משלם שכר. אז מה אתה רוצה להגיד, ולך השם חסד, כי אתה תשלם לאיש כמעשהו? אומר החופץ חיים, ודאי שזה חסד. מה החסד? כי יש כאן שני תשלומים. מה יש תשלומים? כמו שיש תייסרך רעתך שעצם הרע מתגמלת רע, ועצם הטוב מתגמל טוב. אם אתה אוכל פרי טוב, מה הוא עושה? מחזק לך את הגוף, נותן לך ויטמינים. אז זה עצמו שכר שאתה אוכל ויטמינים, ואתה מחזק את הגוף שלך. אבל הוא לך השם חסד, הקדוש ברוך הוא נותן חסד נוסף, שמה? שהוא מעבר למה שאתה אכלת דבר טוב, ותגמלת את הגוף שלך בשכר, עתיד לשלם לך שכר נוסף. מהו השכר הנוסף? השכר הנוסף הוא השכר העתידי שיהיה לעתיד לבוא. אם ככה נוכל להבין, כאשר בועז פוגש את רות המואביה, והוא שומע מה שהוא עשתה עם נעמי, כמה היא שמרה עליה וכמה היא ליפתה אותה בכל עצרה וצוקה, מהזמן שהייתה במואב עד שבאה לכאן, מה אומר לבועז? ישלם השם פועלך, ותהי מזכורתך שלמה, מעם השם אלוקי ישראל, אשר באת לחסות תחת כנפיו. מה צריך להגיד פעמיים? אמרת כבר, ישלם השם פועלך. מה אתה צריך להגיד לה, ותהי מזכורתך שלמה? יש כאן שני חלקים. המצווה שעשית היא תשלם לך, ישלם השם פועלך. למה? כמו שיש תייסרך רעתך ברע, יש שכר טוב על מעשה טוב. למה? כי המצווה עצמה מתגמלת. כמו שהעבירה עצמה מתגמלת רע, המצווה הטובה מתגמלת טוב. אבל מעבר לזה, מובטח לך השכר העתידי, ותהי מזכורתך שלמה מעם השם אלוקי ישראל. למה? אשר באת לחצות תחת כנפיו. וזה השכר הכפול שהקדוש ברוך הוא משלם. אם ככה קראנו בעזרת השם, נקרא בהפטרת נחמו, הנה שכרו איתו ופעולתו לפניו. יש שכר שמגיע מצד עשיית המצווה, וזה פעולתו לפניו. הפעולה עצמה מתגמלת. ויש עוד שכר איתו, מה שהקדוש ברוך הוא עתיד לך שכר, ולך השם חסד כי אתה תשלם לאיש כמעשהו. אם ככה בסייעתא דשמיא נחזור לתחילת הרעיון. אומר הקדוש ברוך הוא, את מי ישלח ומי ילך לנו? מה כתוב כאן? אומר הנביא, אני מוכן ללכת רק בשליחות. למה רק בשליחות? אני מוכן רק להביא דברים טובים. למה? כי דברים טובים זה בא ממך. דברים רעים אני לא צריך ללכת. למה לא צריך ללכת? כי דברים רעים באים כתוצאה ממה? מעצם המעשה הרע שאתה עושה, אני לא צריך להגיד להם שזה יבוא. כל אחד שיודע שאם הוא מחלל שבת, יבוא העונש. כל אחד יודע שאם הוא עושה עבירה, יבוא העונש. הקדוש ברוך הוא ערך אפיים ורב חסד, יש לו זמן והוא מעריך אף. הקדוש ברוך הוא, ברוך השם, ברחמיו המרובים. גם אם אדם עובר עבירה, אומר הקדוש ברוך הוא, ועד יום מותו, אחכה לו, אם ישוב מיד תקבלו, יש אפשרות לעשות תשובה ולבטל את החטא הזה. זה רחמיו של הקדוש ברוך הוא כאן בעולם הזה. אבל כשבן אדם עושה פורענות, לא צריך לשלוח נביא כדי להגיד לו שהוא יקבל את העונש. כמו שאתה שולח, אומר למישהו, אתה אוכל עכשיו מהפרי הזה, הפרי הזה הוא רעיל, אתה תקבל הרעלת קיבה, אני לא צריך לשלוח נביא להזהיר אותך. כתוב לך שלט, אתה עושה את העבירה הזאת, יהיה לך הרעלה. אתה עושה את המעשה הזה, תקבל מכת חשמל. אני לא צריך להזהיר לך, שמתי לך שלט. אז אם כתבתי בתורה מחללי עמוד יומת, אז יבוא עונש. אני לא צריך אחרי זה להזהיר אותך שום דבר. אלה הדברים שכתוב כמה. לכן, אומר הנביא, גם אם אני הולך ואני אומר מה? בשם השם, כה אמר השם, זכרתי לך חסד נעורי, חוות תלותך, לכתך אחריי, זה דבר השם. כשהנביא מתנבא במה? בנבואה של פורענות, הוא לא אומר את דבר השם. דברי ירמיהו, אומר המדרש, למה הוא לא אומר בדבר השם? כי אין השם שם את שמו על הפורענות, אבל יש כאן חלק נוסף. מה החלק הנוסף שיש כאן? החלק הנוסף שיש כאן, כי הרעה באה מעצמה, הוא לא צריך לשלוח אותה, הרעה באה בעצמה. ואם הרעה באה בעצמה, נוכל להבין שאומר הנביא, אני הולך רק בשליחות אחת, אני הולך רק לשלוח על דברים הטובים.
אומר הקדוש ברוך הוא, אהבת לצדק את בניי ושנאת מרחייבן. שמה? אמרת אני הולך רק השיחות הזאת. יש גם נבואות של זעם. כל מה שקראנו בשבוע שעבר גם זה היה. מה כתוב בפסוק? אמר להם ירמיהו, תדעו לכם, זרע מרעים, בנים משחיתים, אומר להם דברים קשים. אבל זה הוא לא צריך להגיד, כי הם יודעים לבד שברגע שאדם עובר עונש, עובר על דבר רע, עצם החטא יסרח רעתך, הרע יבוא מאליו. אני לא צריך להביא לך עכשיו נבואה מה יקרה. קראת בתורה, מחלל עמוד יומת, אתה יודע מה זה. אם ככה בסייעתא דשמיא, נבין עכשיו מה זה חטאו בכפליים. רבותיי, תפתחו מגילת איכה. מגילת איכה בסוף פרק א' מקונן הנביא ירמיהו ואומר, לא עליכם כל עברי דרך, הביטו ראו אם יש מחוב כמחובי, אשר עולה לי, אשר הוגה השם ביום חרון אפו. ממרום שלח אש בעצמותיי, וירדנה, פרש רשת לרגלי, ישיבני אחור. נתנני שוממה כל היום דבה, נשקד עול פשעי בידו, השתרגו עלו על צברי, הכשיל כוחי נתנני השם בידי לא אוכל קום. שואל הספר פרשת דרכים, אומר אני לא מבין, שואל הפרשת דרכים, בעל המשנה למלך בספרו, מה קרה? אומר הנביא, בוא תראו מה קרה, לא עליכם כל עברי דרך, הביטו ראו אם יש מחוב כמחובי, מה קרה? זה הצער הכי גדול שהיה בעולם, אם יש מחוב כמחובי, על מה הוא קונן כאן, הדבר הנורא הזה, אם יש מחוב כמחובי, אשר עולה לי, תראה מה הקדוש ברוך הוא עשה כאן. חוץ מזה הוא אומר, אני לא מבין, נשקד עול פשעי בידו, מה פירוש הדבר נשקד עול פשעי בידו? שאלה נוספת ששואלים אחרים, רבותיי, בסוף מגילת איכה, הפסוקים האחרונים ממש, לפני שמסיימים את מגילת איכה, אומר הנביא, למה לנצח תשכחנו, תעזבנו לאורך ימים? מה פתאום עלה בדעתם שהקדוש ברוך הוא יעזוב אותנו לנצח? אל תעזבנו לנצח? מה פתאום? אחרי זה אתה מתחנן, אשיבנו השם אליך ונשובה, חדש ימינו כקדם. למה עלה בדעתנו בכלל שהקדוש ברוך הוא יעזוב אותנו לנצח? אם אתה רואה שהנביא אומר למה תעזבנו לנצח, סימן שמה? סימן שיש רעיון שייתכן שהקדוש ברוך הוא יעזוב אותנו לנצח. על מה ולמה? התשובה פשוטה מאוד. הנביא ראה כאן דבר חריג שלא היה מעולם. מה לא היה מעולם? אמרנו עד עכשיו שלרע לא צריך לשלוח שליח, אלא מה? תיסרך רעתך. אם אמרתי לך שאסור לאכול את הפרי הזה כי יש בו רעל, אני לא צריך לשלוח מלאך של רעל כדי להרעיל אותך. אלא מה? הפרי עצמו רעיל. אם אמרתי לך, אל תכניס את היד שלך לתוך מיקסר, והכנסת כי יש לך סכנה שהאצבעות שלך יתקטעו, אז מה? הכנסת את האצבע, קיבלת עונש? זה עצמו, העונש מונח בתוכו. אם אמרת לך, אל תיגע בקו חשמלי פתוח, נגעת, אז מה קרה? קיבלת זרם. זה עונש? ידעת שזה יהיה, תיסרך רעתך. פירוש הדבר שרע לא צריך להביא, רע נמצא, רע נמצא, חטאת, עברת על עבירה של מחללי עמות יומת, זה בוא יבוא, לא השנה, לא שנה, עוד 10 שנים, לא עוד 10 שנים, 20 שנה, לא אצלך, בגלגול הבא, בוא יבוא, למה? תיאסרך רעתך, אין משהו אחר, זה מה שכתוב כאן, חטאים, תרדף רע, הרע ירדוף אותך, או שני אפשרויות, או שתקבל את העונש, או שתשמיד את המלאך המשחית. איך תשמיד את המלאך המשחית? תעשה תשובה, אם תעשה תשובה מאהבה, תהפוך את המלאך הזה למלאך של זכויות. אתה עשה תשובה, אתה משחית אותו. אין דבר כזה. חטאים תרדף רע, זה ירדוף אחריך בשני אופציות. או עד מתי שהוא יביא אותך לעונש, אפשרות אחת, אפשרות שנייה שלא יהיה עונש, אז מה יהיה? לא יהיה עונש, תעשה תשובה, תעשה תשובה, הכל ייגמר. אם ככה רבותיי, פתאום רואה הנביא ירמיהו, מה הוא רואה? אמרנו שחטאים לא צריכים להביא עונש, אלא מה? החטאים באים מאליו. אם החטאים באים מאליו, לא צריך, העונשים של החטאים באים מאליו, לא צריך הנביא להטריע, כי חטאים תרדף רעה. תיאסרך רעתך, פתאום רואה כאן דבר חדש. מה הוא רואה? נשקד עול פשעי בידו של מי? של הקדוש ברוך הוא. הוא רואה שהקדוש ברוך הוא עושה כאן פעולות בעונש. איפה? אשר עולה לי, אשר הוגה השם ביום חרון אפו. איך אתה רואה? ממרום שלח אש בעצמותיי וירדנה. מי שלח את זה? הקדוש ברוך הוא שלח את האש הזאת בעצמותיו, שלח את זה והוא שלח והחריב את בית המקדש. איך אומרים במנחה של תשעה באב? מה אומרים במנחה של תשעה באב? כי אתה השם באש הצית. מי הצית את בית המקדש? הקדוש ברוך הוא שלח אש, זה מה שכתוב, שלח אש בעצמותיי וירדנה. אז איך היה עונש?
העונש זה לא תהיה אסרך רעתך. הקדוש ברוך הוא יתערב להביא עלינו את העונש. אם הוא יתערב להביא עלינו את העונש, אז מה פירוש הדבר? אומר הפסוק, נשקד על פישי בידו. הקדוש ברוך הוא העניש אותנו בידיים. אומר הנביא, אם הקדוש ברוך הוא מעניש אותי באופן ישיר, אז כמו שמצאנו בשכר שמה, שהקדוש ברוך הוא אומר שהמצווה עצמה מעניקה שכר, אבל מבלעד זה תאוות צדיקים ייתן לעתיד לבוא, וזה שכר נצחי. למה? כי אין בעולם הזה מספיק כדי לשלם את השכר עבור מצווה, כי שכר המצווה בא על מלאקה, אי אפשר לשלם כאן בעולם הזה, בכמה פרוטות שישנם, לשלם את השכר הנצחי. איפה יהיה השכר הנצחי? לעתיד לבוא. אומר הפסוק, מרורת רשע, מה שהרשע עושה הוא יקבל את העונש, אבל תאוות צדיקים, מה שהצדיקים עושים, זה ייתן הקדוש ברוך הוא לעתיד לבוא. אם פתאום אני רואה כאן מהלך חדש, שמה המהלך החדש? שהקדוש ברוך הוא עצמו מביא את העונש. הקדוש ברוך הוא עצמו שולח אש בבית המקדש. אם הקדוש ברוך הוא שולח אש בבית המקדש, מה החשש? החשש שמה יהיה כתוצאה מזה? שזה יהיה נצחי. כמו שהמצווה היא נצחית, אז גם זה נצחי. אז מה יש כאן? לקו בכפליים. למה לקו בכפליים? כי לא רק תיסרך רעתך, לא רק שהרע יסר אותנו, מה עוד היה? הרע יסר אותנו זה אחד, אבל קרה כאן עוד דבר. מה הדבר הנוסף שקרה? הקדוש ברוך הוא שלח אש, הוא ויצאת אש בציון. הוא עשה את זה. אם הקדוש ברוך הוא מעניש, רבותיי, כמו שהשכר על מצווה הוא נצחי, היה חשש שגם העונש של העבירה הוא נצחי. אומר הנביא, מה? אלוקים, אתה עוזב אותנו לנצח? למה לנצח? מה אתה חושש? אם אני רואה שאתה מביא את העונש, אם אתה מביא את העונש, אז כמו שהשכר שאתה מביא הוא נצחי, גם העבירה הזאת תהיה נצחית. אומר הנביא, למה לנצח תשכחנו, תעזבנו לאורך ימים? למה אתה חושש שתעזוב אותך? כי אם אני רואה שאתה הוא המעניש, לא תיאסרך רעתך, אלא העונש בא ממך, אז קיים חשש שמה? קיים חשש שהעונש הזה יהיה נצחי. אם ככה למדנו כאן שמה? שיש לנו כאן לקו בכפליים. מה זה לקו בכפליים? א' כל תיאסרך רעתך. עצם זה שעשינו את הרע, הרע מעניש. הדבר הנוסף שהקדוש ברוך הוא ויצאת אש בציון. הקדוש ברוך הוא עשה את זה. ואם הקדוש ברוך הוא עשה את זה, כאן החשש הגדול, שמה העונש הזה יהיה נצחי. ואם אנחנו רואים שמה שהעונש היה בכפליים, גם האבון עצמו הוא זה שהניש אותנו, ומעבר לאבון עצמו גם הקדוש ברוך הוא שלח אש, אז היה כאן מה? עונש כפול. אם יש עונש כפול, חייב להיות שמה? שיש כאן עבירה כפולה, כי על עבירה אחת לא יכול להיות שיהיה דבר כפול. למה? קדוש ברוך הוא צדיק וישר הוא, אל אמונה בעיניו, אל צדיק וישר הוא, לא יכול להיות שיהיה על עבירה אחת שתי עונשים, אלא מה? חייב להיות שיש כאן משהו חדש לגמרי. מה המשהו החדש? נוכל להבין דבר נפלא בסייעת הדשמיה, על פי פסוק שנקרא בעזרת השם בעוד שבועיים בפרשת ראה. אומרת התורה, הבא תאבדון את כל המקומות אשר עבדו שם הגויים, אשר אתם יורשים אותם, את אלוהיהם, על הערים הרמים ועל הגבעות ותחת כל עץ רענן, וניתסתם את מזבחותם, ושיברתם את מצבותם, ואשר הם תשרפון באש. ופסילי אלוהיהם תגדעון, ועבדתם את שמה מן המקום ההוא, לא תעשון כן להשם אלוקיכם. מה זה לא תעשון כן? שואלים חזל, וכי תעלה על דעתך שמי שילך לשבור את המזבח? אז הגמרא דנה לאדם שמוחק את השם, אחד שמוחק את השם, זה לא תעשו כן להשם אלוקיכם. רשי, שם במקום מביא רשי את דברי הספרי. אומר רבי ישמעאל, וכי תעלה על דעתך שישראל נוצתים את המזבחות? יהודי ייכנס לבית המקדש, ייקח פטיש וישבור בית מזבח? איך יכול להיות דבר כזה? אלא, אומר לנו רבי ישמעאל, שלא תעשו כמעשה של הגויים, ויגרמו אבונותיכם למקדש שיחרב. אתם תעברו עבירות מסוימות, שהעבירות המסוימות על מעבר לעבירה, מה אתם תעשו? תגרמו שהעבירה הזאת תביא לחורבן בית המקדש. אני לא אביא הרבה דוגמאות, אבל דוגמה אחת. ירמיהו הנביא מזהיר את עם ישראל להפסיק לחלל שבת. עם ישראל היה מחלל שבת, אומר הנביא ירמיהו בשבר השם. אם אתם תמשיכו לחלל שבת, אני אחריב את בית המקדש. אחריב את בית המקדש. מה הקשר? אומר רבינו בחיה בקד הקמח. למה? השבת נקראת אמצע השבוע. השבת אמצע השבוע, דבר חדש, תפתחו כל העיתונים, מבצע לסוף שבוע.
פתאום אומר רבינו בחיי, ממצע לאפצע השבוע. למה זה נקרא אמצע השבוע? אומר רבינו בחיי, כי הימים שלפני שבת, זה רביעי, חמישי, שישי, מתחילים להגיד לחון הרננה, מיום רביעי, בשיר של יום. סימן שאז מתחיל שבת. שבת נגמרת עד מתי? עד יום שלישי. למה עד יום שלישי? עד מתי אפשר לעשות הבדלה? עד יום שלישי. אומר אדם לשליחו, תן גט זה לאשתי לפני שבת, מאיזה יום הוא יכול לתת לה את זה? מיום רביעי. תן גט זה לאשתי לאחר השבת, עד מתי יכול לתת? עד יום שלישי. פירוש דבר, ממתי מתחילה שבת? מיום רביעי. מתי נגמרת? ביום שלישי. אז איפה השבת נמצאת? השבת נמצאת באמצע. אז יש לך מנורה של שבעה קנים, שלושה קנים מצידה אחד, ושלושה קנים מצידה השני, ואיפה השבת? באמצע. אומר הקדוש ברוך הוא, לך הנביא ירמיהו, תגיד להם, רבותיי, אם אתם תמשיכו לחלל שבת, ותביאו את הסחורות שלכם בירושלים בשבת, אני אחריב את בית המקדש. מה המידה כנגד מידה? אומר רבנו בחיי, השבת היא אמצע השבוע, ובית המקדש הוא אמצע העולם. למה הוא אמצע העולם? כי חז"ל הקדושים אומרים שארץ ישראל היא מרכז העולם, וירושלים המרכז של ארץ ישראל, והר הבית הוא מרכז של ירושלים, ובית המקדש זה המרכז של הר הבית. אם אתם לא תשמרו את המרכז שלי, במידה כנגד מידה, אני אחריב את המרכז שלכם, השבת היא שלי. אם השבת היא אותי ביני וביניכם, אתם לא תנהגו כמו שצריך. מה תהיה התוצאה? אני אחריב את בית המקדש שלכם, אמצע תמורת אמצע. אז מה כתוב כאן? על חילול שבת כתוב בתורה מחללי עמות יומת, מה זה תיאסרך רעתך, יגיע עונש. בא הקדוש ברוך הוא והוסיף, רבותיי, אני רוצה לגלות לכם, שלא רק שיש עונש, לא רק שיש תיאסרך רעתך על החילול שבת, תדע לך עוד דבר, שהחילול שבת הזה, אתה יודע מה יעשה? החילול שבת הזה יביא לחורבן בית המקדש. אז אני אומר, אני רק חיללתי שבת, אני לא החרבתי את בית המקדש, אין דבר כזה. למה? כי אם אתה הלכת ועשית פעולה כזאת, והפעולה הזאת הזהיר אותך הנביא, שהפעולה הזאת היא לא רק חילול שבת, היא גורמת גם למה? לחורבן בית המקדש. אז פירוש דבר, במעשה שלך עשית שניים. מה עשית? גם את החילול שבת תיאסרך רעתך, ומעבר לזה החרבת את ביתו של הקדוש ברוך הוא. אומר הקדוש ברוך הוא ככה, גם פגעת בבית שלי, אז חוץ מעבירה של שבת תיאסרך רעתך מרמות יומת. יש כאן עוד דבר, אתה גרמת לבית שלי שיחרב, אז אני אעניש אותך, אני באופן אישי, כי אתה השם באש הצעת. אתה לא יכול לשחק תמים, אתה מוציא מטר ממסילת רכבת, ואומר מה אתה רוצה? לקחתי רק מטר ממסילת רכבת, אני השם שהרכבת ירדה מהפסים, שההוא נהג הרכבת, הקטר הוא זה שידע להתניע את הרכבת כמו שצריך, אני השם שירדה רכבת מהפסים? מה אתה מעצם? אני רק לקחתי מטר, הייתי צריך מטר כדי לעשות מעקה למדרגות, לקחתי משם, זה ברזל זמין, בעידן הקורונה זה הכי זמין, לקחתי אותו ושמתי אותו. אמר, אתה השם על 100 פצועים. אומר, אני מה עשיתי? זה המעשה שלך, אתה אמנם חיללת השבת. תיאסרך רעתך, אבל יש איזה המשך. מה ההמשך שיש? גרמת לחורבן בית המקדש. אם ככה הבנו, מה זה חטאו בכפליים? מה זה חטאו בכפליים? אמר הקדוש ברוך הוא, תיזהרו, לא תעשון כן להשם אלוקיכם. אל תעברו עבירות, שהעבירות האלה יביאו מה? יביאו עלינו חורבן בית מקדש, אז אל תעברו את העבירות האלה. העבירות האלה אמורים להביא, לא תעשון כן, אמר רבי ישמעאל, וכי תעלה על דעתך שישראל ישברו את המזבח, אלא שלא תעשו כמעשיהם, ויגרעו מעשיהם, אבונותיהם, למקדש אבונותיכם שיחרב. איך יחרב? אומר הקדוש ברוך, אם תעברו עבירות, התוצאה תהיה שבית המקדש יחרב. זה מה שכתוב לנו. אומר לנו הנפש החיים, אומר רבי חיים מוולוז'ין בספרו נפש החיים, חז"ל הקדושים אומרים, טיטוס, נבוכדנצר החריבו את בית המקדש, אבל הם לא החריבו, כשהם באו להחריב את בית המקדש, ויצא בת קול ואמרה, מה? קמח טחון טחנת, בית חרוב החרבת, אריה הרוג הרגת. מה זאת אומרת? הם החריבו, שרפו. אומר, הם לא שרפו. אם עם ישראל היה מתנהג כיאות, אם עם ישראל היה מתנהג כמו שצריך, הם לא יכולים להחריב שום דבר. כל החורבן שאתה מדבר עליו, מהו החורבן? החורבן קרה כיוון שעם ישראל לא התנהגו כמו שצריך. הם בעוונותיהם, אומר הפסוק, היזהרו שלא תשברו את המזבחות, לא תעשון כן להשם אלוקיכם. איך תשבור את המזבחות? אם אתה תעבור עבירות, שהעבירות האלה גרמו לחורבן בית המקדש, אז אתה שברת את המזבחות. פירוש הדבר שמה? שיש לנו חטא חטאה ירושלים. איזה חטא חטאה?
חטא כפול, שמה? עברו עבירה. אבל מה עשתה העבירה הזאת? מעבר לעבירה עצמה, מה קרה כתוצאה מזה? גם נחרב הבית כתוצאה מזה. אז יש כאן חטא כפול. אל תגיד, רק גנבתי מסילה, אני אשלם 100 שקל על הברזל שגנבתי מהמסילה. לא! אם הורדת את המאה מטר, הורדת את המטר הזה מהמסילה, גרמת על הרכבת שתרד מהפסים, אל תשחק אותה תמים. היה כאן עבירה כפולה, אתה עשית את העבירה הזאת של חילול שבת, גרמת לחורבן בית המקדש. איך גרמתי? הרי חילול שבת זה כתוב תיאסרי חרטך, אני צריך למות, אבל לא כעבר לזה העונש הכללי של חורבן בית המקדש? התשובה היא לא, הקדוש ברוך הוא הזהיר אותך ואמר, לא תעשון כן להשם אלוקיכם, שלא תעבור עבירות שיביאו את חורבן בית המקדש, אלא עבירות שהביאו את חורבן בית המקדש, וזה חטאו בכפליים. אם חטאו בכפליים, קיבלו עונש בכפליים. מה עונש בכפליים? א' כל תיאסרך רעתך, וב' ויצאת אש השם בציון, הוא עצמו הביא את העונש. אם הוא עצמו הביא את העונש, אז ממילא, יש כאן גם לקו בכפליים. אם זה לקו בכפליים, אז יש לנו עכשיו את הנחמה בכפליים. איפה הנחמה בכפליים? בן אדם לא יכול לנחם אף אחד, אף על פי שאנחנו מנחמים, המקום ינחם אתכם, מן השמיים תנוחמו. הנחמה האמיתית היא רק של הקדוש ברוך הוא, זה הנחמה. אנחנו אומרים, כי אתה הוא, אנחנו אומרים בשבת, בעל הישועות ובעל הנחמות, הקדוש ברוך הוא היודע לנחם. איך יכולים לנחם אותם? איך ינחם אותך? מה שנחם אותנו? אתה יודע מה שנחם אותנו? שהקדוש ברוך הוא אומר, בוני ירושלים השם נדחי ישראל יכנס. אומרים חז"ל במדרש בפסיקתא, אומרים חז"ל, התנערי מאפר קומי שבי ירושלים, בשר ודם בנה אותך, בשר ודם החריב אותך. בית המקדש נבנה על ידי שלמה המלך ונחרב, הבית השני נבנה על ידי בשר ודם ונחרב. אומר המדרש, אבל לעתיד לבוא, אני בונה אותה, אני אבנה את בית המקדש, שנאמר בונה ירושלים השם נדחי ישראל יכנס. דבר שהקדוש ברוך הוא בונה, לא תהיה לו אחיזה של אף אחד. אף אחד לא יכול לגעת בבית המקדש הזה. אם אף אחד לא יכול לגעת בבית המקדש הזה, אז בית המקדש הזה יהיה נצחי. בבית המקדש הזה, אומר רש"י, במסכת סוכה, אומרים כל המפרשים, ירד למעלה, הבאנו את זה בשבוע שעבר, שאומר רבינו בחיי, לכן כתוב על הבית השלישי, וזה שער השמיים, זה ירד משמיים במלואו, זה ירד שלם, ולכן עליו כתוב, קטית למאור על שני הבתים הראשונים, אבל הבית השלישי, מה כתוב? לעלות נר תמיד, הוא יהיה תמידי. למה הוא יהיה תמידי? כי הקדוש ברוך הוא ברא אותה, הקדוש ברוך הוא יבנה אותה, זה שלו. לכן אנחנו אומרים בתפילת נחם, במנחה של תשעה באב, כי אתה השם באש הצעת, ובאש אתה עתיד לבנותה, אתה! כמו שאתה הנשת אותנו באופן ישיר, לא רק תיאסרך רעתך, אתה עשית את זה מה שנאמר לקו בכפליים, מתנחמים בכפליים, במה הנחמה בכפליים? שהקדוש ברוך הוא יבנה את בית המקדש, וזה מה שנאמר, ברוך אתה השם, מנחם ציון ובונה ירושלים. הוא לא רק ינחם אותנו, במה הנחמה? הוא בונה, הוא בעצמו בונה, לא בנאים יבנו, השערים אנחנו נבנה, אבל הוא בעצמו יבנה את בית המקדש. כשהוא בונה את בית המקדש, זה יישאר דבר נצחי, אף אחד לא יכול לגעת בזה, אף אחד לא יכול לפגוע בזה, זה הנחמה שאנחנו כולנו אומרים, בנחמו נחמו עמי, יאמר אלוקיכם. למה הנחמה כפולה? יש כאן שני חלקים, א' נחמה, והדבר השני זה בונה ירושלים, הוא עצמו יבנה, ודבר שהוא יבנה יישאר קיים לנצח. אם אלה הדברים רבותיי, בוא נראה את נבואת הנביא זכריה. אומר הנביא זכריה, תדע, ויהי דבר השם צבקות אליי לאמור. כה אמר השם צבקות, וצום הרביעי וצום החמישי וצום השביעי וצום העשירי, יהיה לבית יהודה לששון ולשמחה ולמועדים טובים. והאמת והשלום אהבו. רבותיי, אומר הנביא, צום 17 בתמוז, צום הרביעי, צום 9 באב, צום החמישי, צום ג' בתשרי, צום גדליה, צום השביעי, וצום העשירי, 10 בטבת, יהיה לססון ולשמחה ולמועדים טובים. אלה חגים. לא אומרים תחנון בתשעה באב. למה לא אומרים תחנון בתשעה באב? קרא עליי מועד לשבור בחוריי. זה יהיה יום חג בעזרת השם. כולנו מצפים ומייחלים ליום הגדול הזה, שהימים האלה יהפכו לחגים, אלה יהפכו לחלק ממערכת החגים שלנו. דיברנו הפעם בעבר בשיעור, שבמקום היום הזה תשעה באב היה אמור להיות יום כיפור. יום כיפור היה צריך להיות במקור. יום 17 בתמוז היה אמור להיות תחילת השנה.
לא ראש השנה, אלא היה צריך להיות יום קבלת הלוחות, יום חג, הוא היה נקרא יום זיכרון. זה יום חג שהיה צריך להיות כתוב, כמו שאומר המדרש בפרשת פנחס. אומר הנביא הקדוש ברוך הוא יהפוך את כל ארבעת הצומות האלה, לששון ולשמחה ולמועדים טובים. אבל ישנה התניה. מה התניה שישנה? והאמת והשלום אהבו, ישנו תנאי. אם בעזרת השם יהיה אמת ושלום אהבו, עד בעזרת השם ייבנה בית המקדש. ישבתי וחשבתי, מה פתאום האמת והשלום אהבו? למה לא הצדקה והחסד אהבו? למה לא האמת והצדקה אהבו? למה לא השלום והחסד אהבו? מה התלבש השניהם ביחד? אז מעניין הוא שדבר מעניין מאוד, במדרש בתחילת שמות, אומר המדרש, בשעה שהקדוש ברוך הוא שאל האם לברוא את האדם, הוא התייעץ עם ארבעה כיתות של מלאכים. עם מי הוא התייעץ? התייעץ עם כת החסד, אמר יברא שהוא עושה חסדים. התייעץ עם כת הצדקה, אמר יברא שהוא עושה צדקות. אמר, התייעץ עם מלאכי האמת, אם לברוא את האדם, אמר, מה פתאום הוא דובר שקרים? התייעץ עם מלאכי השלום, אמר, לא, לא לברוא את האדם. למה? שהוא כולו קטטות. אז מה היה? שניים מול שניים, תקו. מה עשה הקדוש ברוך הוא? השליך אמת ארצה. אמרו לו, ריבונו שלם, חותמת שלך, אתה משליך אותה ארצה? אמר הקדוש ברוך הוא, עתיד אני להקימה, שנאמר אמת מארץ תצמח. תשימו לב איזה שניים היו בעד בריאת האדם, ואיזה שניים היו נגד בריאת האדם. מי היה? החסד והצדקה היו בעד בריאת האדם, והאמת והשלום היה נגד. אז חשבתי לעצמי, אם האמת והשלום היו נגד, אז פירוש דבר, אומר הנביא, אתה יודע מתי זה יהפוך לששון או לשמחה? כשהאמת והשלום אהבו, ואז גם מלאכי השרת יגידו, או, כדאי לברוא את האדם. נו, אז הכל בסדר גמור. אז מובן היטב. אבל אנחנו נראה פירוש אחר, אשר בשלוי מקוין, נראה בעזרת השם, פיור נפלא ביותר. עוד נקודה אחת, לפני שנתחיל לסגור קצוות. מי שאומר פרקי שירה יודע שההפטרה של פרשת השבוע נחמו נחמו עמי מהווה שירה ששניים מהציפורים במערכת הציפורים של פרקי שירה שניים מהם שרים את ההפטרה של פרשת השבוע. ישנו עוף שנקרא בשם רציפי. רציפי, מה זה רציפי? לא כל כך פשוט. יש כאלה שאומרים שזה עוף שנקרא אונחי, יש כאלה שאומרים שזה עוף שנקרא תור, כל מיני דעות מה העוף הזה. יש עוף נקרא בשם רציפי. מה אומר את הרציפי? נחמו נחמו עמי יאמר אלוקיכם. זה המילים שאומרת העוף שנקראת רציפי, זה אומרת. רציפי מה אומרת? יפה. הפסוק הבא, חסידה מה אומרת? דברו הלב ירושלים וקירו אליה. זה הפטרה. שני ציפורים שרות, אחד נחמו נחמו עמי ואחד דברו הלב ירושלים. נו, אנחנו לא יכולים עכשיו ללמד פרקי שירה עם שירת הציפורים. דבר אחד אנחנו יודעים, שנחמו נחמו עמי, שרה רציפי, זה השירה שלה. והשאלה, מה מונח בשירה שלה, מה דווקא העוף הזה זכה לשורר את השיר הנפלא הזה. טוב, כדי להבין את הדברים, אני רוצה ברשותכם לחזור אחורנית לקטע שבשבוע שעבר שאלנו ולא ענינו, ואני רוצה בעזרת השם לסגור אותו, ואני מתנצל שהשיעור יהיה קצת ארוך מהרגיל, אבל חייבים לסגור אותו, אחרת אני לא מבין איך נכנסים לשבת נחמו. אי אפשר להיכנס לשבת נחמו בלי ההסבר הזה. למי שזוכר, דיברנו בשבוע שעבר על קמצא ובר קמצא חרבה ירושלים. דיברנו בשבוע שעבר, אבל הבאנו עוד שני דברים. על תרנגולת ותרנגולת, על תרנגול ותרנגולת חרב טור מלכה, ועל השקה דריספק חברה ביתר, ככה הבנו, זה הפתיח של אגדות החורבן, נפלא ביותר. שאלנו שאלה מאוד פשוטה, על תרנגול ותרנגולת חרב טור מלכה, זה סיפור מסביב לחתונה. מה מסביב לחתונה? בחתונה שיושבים בטור מלכה היו מביאים תרנגול, כי תרנגול נקרא גבר, וגבר ראשי תיבות, גומלי חסדים, ביישנים רחמנים. כשאתה אומר למישהו תהיה גבר, הכוונה תהיה גומל חסדים, ביישן ורחמן. ואתה מביא תרנגולת לנקבה בחתונה, לומר לה שבעזרת השם, חז"ל אומרים, שעתידה אישה שתלד בכל יום. מה, תלד בכל יום? שאל תלמיד אחד, איך יכול להיות? מה עשה הרב שלו? הוציא אותה החוצה מחוץ לבית מדרש, והראה לו תרנגולת. נו, אתה רואה שתרנגולת מטילה ביצה? הנה יש לך ביצה, ברוך השם. אז אם יש ביצה כל יום, בעזרת השם יהיה ילד כל יום, אז כל שנה בעזרת השם, 365 ילדים, בסייעתא דשמיא, בבריאות איתנה, בסייעתא דשמיא. לא לדאוג, יהיה ביטוח לאומי עם קצבאות מוגדלות, לא בגלל הקורונה, יהיה בעזרת השם כסף בשפע, כי כל שערי ירושלים יהיה לאבני אקדח, בעזרת השם לא יחסר פה כלום, בעזרת, לא לדאוג, הכל בסדר גמור. טוב, נפלא ביותר. רבותיי, היום בדור שלנו זה כבר לא ביצה ביום. בסייעתא דשמיא, עושים להם חושך באמצע, בתחילת הלילה, שמונה נהיה חושך, אחרי שנהיה חושך, באחד עושים להם אור, מטילים ביצה.
אחרי זה נהיה להם שוב פעם חושר, בשש הם מביאים עוד ביצה, ברוך השם שתי ביצים. אז אמרתי, זה שבוע שבר, התקשר אליי. איזה חקלאי אחד אומר, כבוד הרב, אתה לא מותקן, יש שלוש ביצים בלילה, ברוך השם. בסייעת הדשמיה, תקבל עדכון, כל מה שאתה רואה, ביצים שמאל, זה הכל מזה. אם אתה רוצה ביצים, אז זה פעם אחת בלילה, זה יוצא לרש. או פעם בשתי לילות, זה אקסטרה לרש. באופן עקרוני, אתה רואה ביצים שמאל, אז זה הכוונה, שלוש מחזורים בלילה. נו, ברוך השם, אח שרדרי, בסייעת הדשמיה. היו מביאים לחתונה, תרנגול ותרנגולת, ברוך השם, להראות, השמחה תהיה גדולה. יופי. מה קרה? אומרת הגמרא, עבר שם הקרקרה של, של האויבים של, של הקיסר, הוא ראה את התרנגולים, לקח אותם, התפתחה מריבה, ויחי אמרו לקיסר, מרדו בך היהודים, והחריבו את תורמלכה. אומרת הגמרא, על השקה דריספק חרבה ביתר, מה קרה? הם היו נוטים ארז לזכר, ונוטים שיטה לנקבה, היו כותבים ארז זה, שמואל ברקוביץ נולד בתאריך זה וזה, היו כותבים את התאריך, נפלא ביותר. אחרי זה נולדה נקבה, שמו לה, להלב קוביץ, שמו את השם שלה. בחתונה היו מורידים את עש הארץ, מורידים את עש השיטה, ועושים מזה את החופה. עבר שם היום אחד קרקרה של הקיסר, נשבר להם האופן, חתכו עץ אחד של ארץ כדי להכניס אותו בתוך האופן. מה? הרסתם אותנו, קרסתם את העץ הזה, לא יהיה חתונה, לא יהיה שידור, הפגנה, ומזה התפתחה תגרה, אמרו לקיסר, מרדו בך היהודים, ומה קרה כתוצאה מזה? נחרבה ביתר. רבותיי, שמתם לב, ביתר, הר המלך, ודבר נוסף, הקמצא או בר קמצא, הכל סובב מסביב לחתונה, את בר קמצא זרקו מחתונה, בר קמצא נזרק מחתונה, מה קרה? הוא בא לחתונה, חשבו שהזמינו את קמצא, הגיע בר קמצא, אמר לו תלך מפה, וזרק אותו החוצה, הכל מסביב לחתונה? כולנו מכירים את הגמרא, כל המשמח חתן וכלה, כאילו בנה אחת מחורבות ירושלים. נו, מה זה חורבות ירושלים? חורבות ירושלים, אולי בדרך הדרוש, חורבות ירושלים בגלל מה? בגלל מה? בגלל העניין של החתונה יש חורבות ירושלים. זה החורבן של הבית השני, בגלל חתונה. מה מונח כאן בעניין הזה? אז ישנה תשובה ידועה, ידועה מאוד. מה התשובה הידועה? אמר אותה מהשילוח מאיזוויצה לרבי צדוק הכהן מלובלין. אמר לו, תשים לב שכל ענייני החורבן נמצאים במסכת גיטין. גיטין, פרק הנזקין. מה זה עושה שם? דף נון ה', נון ו', נון ז', מסכת גיטין. מה זה עושה בגיטין? חורבן בית המקדש, תכנית מסכת תענית, פרק רביעי. שם אומרת המשנה, חמישה דברים הראו לאבותינו ב-17 בתמוז, חמישה דברים בתשעה באב. שם תכניס את זה, אגדות החורבן. איפה אתה שם את אגדות החורבן? אתה שם אותם במסכת גיטין. מה זה קשור שם? פרק מסכת גיטין, פרק הנזקין. אמר לו הרבי מאיזוויצה, בעל מאה שילוח, דע לך, אם זה נכנס שם, זה קשור לשם. מה זה קשור לשם? אנחנו עם הקדוש ברוך הוא, כנסת ישראל עם הקדוש ברוך הוא, עשינו חתונה. ביום חתונתו, ביום שמחת ליבו, התחתנו עם הקדוש ברוך הוא. רבותיי, מה עם הדר סינה היה חופה? הקדוש ברוך הוא קפה עלינו הר כגיגית, זה היה מעין חופה. את כל ענייני החופה אנחנו לומדים ממה? לומדים ממעמד הר סיני, זה שעומדים עם לפידים, עומדים עם נרות, וזה שיש את העניין הזה של העמידה בחופה, כמו שכתוב, התייצבו מרחוק, הכל לומדים מהחופה. אז כל ענייני החופה נלמדים מאיפה? ממעמד הר סיני. אז הקדוש ברוך הוא התחתן איתנו. אם הקדוש ברוך הוא התחתן איתנו, וכאשר לא התנהגנו כמו שצריך, אז החתונה התפרקה, הקדוש ברוך הוא גירש אותנו מהבית שלו, עשה לנו גירושין. איך האישה נקנית, איך היא מקבלת את החופש שלה שיכולה ללכת להיות מותרת לכל העולם? ישנם שני דרכים, או בגט או במיטת הבעל. הקדוש ברוך הוא חי וקיים לנצח. מה עשה הקדוש ברוך הוא? נתן לנו גט כריתות, כמו שאומר הנביא. הקדוש ברוך הוא נתן לנו גט כריתות עמכם, שלח אותנו לבית המקדש. אז איפה נמצא? במסכת גיטין. יוצא שאנחנו פירקנו את החתונה עם הקדוש ברוך הוא, אז בית המקדש נחרב בגין סיבות של חתונה, כי אנחנו לא פירקנו את החתונה. אנחנו לא התנהגנו כמו שצריך. אם אנחנו פירקנו את החתונה, כתוצאה מחתונה, יתפרק גם בית המקדש. אלה הדברים כפשוטם. חשבתי לומר, רבותיי, תרצו תקבלו, לא תרצו לא תקבלו, אבל היה לי הרגש. יש מדרש שמופיע בפתיחה לאיכה, מדרש מפורסם מאוד. ירמיהו הנביא, שכל הזמן כונן על בית המקדש, והזהיר על חורבן בית המקדש, לא היה בירושלים בזמן החורבן. הקדוש ברוך הוא שלח אותו לענתות, והוא לא היה שם. כשהוא הגיע חזרה מענתות, מה קרה? הוא ראה את ירושלים עולה באש, אבל הוא כבר ראה את עם ישראל יוצא לגלות, כבר יצאו לגלות.
נבוזרדן היה שם והזהיר את עם ישראל, אני אוסר עליכם לבכות, מי שיבכה אני יקה אותו ללא רחם. הלכו בדרך, אחד שבכה היכו אותו, קרטו איברים, וירמיהו הולך איתם ביחד, נושא את סבלם, ואומר להם, רבותיי, מי ייתן מותי תחתיכם, נסע איתם בסבל, סחב איתם את החבילות, עד מתי לא נתנו להם לבכות? אומרים חז"ל, אמר נבוכדנצר, אמר לנבוזרדן, אנוקיהם של אלו אינו עומד בדמעות, אם הם יבכו הם יחזרו בחזרה, אל תיתן להם לבכות. הלכו עד בבבל, הגיעו לבבל, מה כתוב שמה? אומר דוד המלך במזמור בתהילים, על נהרות בבל, שם ישבנו גם בכינו. שם אמר נבוזרדן, עכשיו אתם בבבל, תבכו כמה שאתם רוצים. שואל המדרש, למה נאמר שם ישבנו גם בכינו? אז צריך לומר, שם ישבנו ובכינו. מה זה גם בכינו? אחרי שהם בכו כמה ימים, התייבש להם כבר מעיין הדמעות. אין יותר דמעות, הכל יבש. אחרי שהתייבש מעיין הדמעות, אומר להם ירמיהו, אחי, אני פורש. אחי, אני חוזר חזרה לארץ ישראל. פרצו כולם בבכייה ואמרו, אדוננו ירמיהו, על מי אתה מניחנו? אמר להם, מה אני יכול לעשות? נשארו אנשים בירושלים, זקנים, מישהו צריך לטפל בהם. הערים ירמיהו את ידיו למרום ואמר, מעיד אני עליי שמיים וארץ. אילו בכיתם בכייה אחת בעודכם בציון, לא הייתם גולים. אם את הדמעות האלה שאתם בוכים עכשיו, הייתם בוכים בירושלים, זה לא היה קורה. וירמיהו חוזר בחזרה לירושלים. הוא מגיע לחורבות בית המקדש ויושב על חורבות בית המקדש ובוכה. הוא יושב ובוכה, אומר לה הקדוש ברוך הוא, ירמיהו, לך אצל אברהם, יצחק ויעקב ותקרא להם, הם יודעים לבכות. כך אומר לה הקדוש ברוך הוא, הלך ירמיהו למערת המכפלה ואמר לאברהם, יצחק ויעקב, קומו מקבריכם, הקדוש ברוך הוא קורא לכם. הלך לגדת הירדן ואמר, משה, קום מקבריך, הקדוש ברוך הוא קורא לך. חז"ל מביאים בהרחבה גדולה, אין לנו את הזמן להאריך כבר שעה מאוחרת. רבותיי, תקראו בפתיחה לאיכה. הפתיחה לאיכה זה דברים שקורים בתשעה באב. אומרים חז"ל, מה כתוב? הגיע אברהם אבינו לפני כיסא הכבוד ואמר, ריבונו של עולם, כשנתת לי בן בגיל 100, הגיע לגיל 37, אמרת לי, יעלה ולעולה, והעליתי אותו לפניי ונעשיתי עליו כאכזרי ולא ריחמתי עליי. אני בעצמי קפטתי אותו. לא שאלתי אותך שאלות, אמש אמרת לי כי ביצחק יקרא לך זרה, עכשיו אתה אומר לי עליהו לעולה, עשית את עצמי כאילם, לא יפתח פיו, לא תזכור לי זאת ולא תרחם על בניי, והקדוש ברוך הוא לא עונה לו. בא יצחק אבינו לפני הקדוש ברוך הוא ואומר, ריבונו של עולם, כשאמר לי אבא אלוקים יראה לו עשה לעולה בני, לא עיכבתי את דבריך, ונעקדתי ברצון ליבי על גבי המזבח, ופשטתי את צווארי תחת הסכין, לא תזכור לי זאת ולא תרחם על בניי. והקדוש ברוך הוא לא עונה לו. פתח יעקב ואמר, ריבונו של עולם, לא 20 שנה עמדתי בבית לבן, וכשיצאתי מביתו פגע בי עשיו הרשע, הוא ביקש להרוג את בניי, ומסרתי עצמי למיתה עליהם, ועכשיו נמסרו ביד אויבים כצאן לטבחה, לאחר שגידלתי אותם כאפרוחים של תרנגולים, וסבלתי עליהם צער גידול בונים, כי רוב ימי הייתי בצער גדול בעבורם. ולא תזכור לי זאת ולא תרחם על בניי, והקדוש ברוך הוא לא עונה לו. פתח משה רבינו ואמר, ריבונו של עולם, לא רואה נאמן הייתי על ישראל 40 שנה, ורצתי לפניהם במים, כסוס במדבר, וכשהגיע הזמן שיכנסו לארץ ישראל, גזרת עליי במדבר הזה יפלו עצמותיך, אפילו להכניס אותי בתור מת לא נתת. עכשיו שגלו, שלחת לי לספוד ולבכות עליהם, והקדוש ברוך הוא לא עונה לו. ואני מדלק כאן קטע, מגיע הקטע האחרון. באותה שעה בא רחל אמנו לפני הקדוש ברוך הוא ואמרה, ריבונו של עולם גלוי וידוע לפניך שיעקב עבדך אהבני אהבה יתרה, ועבד בשבילי לאבא 7 שנים. וכשהשלימו אותם 7 שנים, והגיע הזמן נישואי לבעלי, יעץ אבי להחליפני לבעלי. הגיע הזמן, יעקב אבינו שולח כל הזמן דורונות לרחל, כל הזמן שולח למתנות, ומה עושה לבן? לוקח את המתנות האלה ומעביר אותם ללאה, ולאה רואה ושותקת, לא אומרת שום דבר. אומר רבי שמעון בר יוחאי, למה לא אמרת לו מילה? תקשי אל יעקב אבינו, תגיד חבל על הכסף, מה אתה שולח? זה בן כה הולך לאחותי, אל תשלח, חבל על הכסף. 7 שנים מאורסים, כל חג מתנה, כל שבת שלישית ביקור, מתנות, בשביל מה? חבל.
למה היא לא עשתה את זה? אומר רבי שמעון בר יוחאי, אמרה רחל אמנו, אם אני אומרת לו שהמתנות שהוא מביא הולכת לאחותי, הוא קם, תופס את הרגליים, האוטובוס הראשון, הולך מפה, ואני מאבדת את האדם הצדיק והקדוש הזה, אני לא אנסה בו, עדיף שאני אסגור את הפה שלי, אני אסגור את הפה ולא אומרים לך, לא אמר כלום. אומרים לך זה על רחל אמנו, תפסה פלח שתיקה, כל הצאצאים שלה תפסו פלח שתיקה, שתקה, 7 שנים היא רואה מה מעוללים לה, מה עושה לאבא שלה, יושבת ושותקת. אומרת רחל אמנו לבעלה, תדע לך, אבא שלי הוא אדם לא הגון, אבא שלי מסוגל להכניס את אחותי לחופה, כי היא מבוגרת יותר ממני, היא מבוגרת יותר ממני, יכול להיות שהוא יסיע אותה לפניי. אומר ליעקב, אין שום בעיה, אתן לך סימנים, אני אשאל אותך בלילה כלות את הסימנים, תדעי את הסימנים, את תהיה רעייתי, לא בעיה. מסר לה את הסימנים, במדרש כתוב שרחל מסרה לה את הסימנים, מסרה לו את הסימנים, במדרש כתוב, מדרש אחר כתוב שיעקב מסר את הסימנים, מה היו הסימנים? אומר הריבו מבעלי התוספות, חינה, חלה נידה הדלקת הנר, זה מה שהוא אמר לה, הוא לא אמר לה בתור סימנים, אמר רבותיי, את צריכה לדעת ההלכות האלה, הלכה שכל בית יהודי שמוקם, מוקם על הבסיס הזה. ברגע שהיא ראתה רחל אמנו, שאחותה מוכנסת לחופה, מגיע הלילה, תקראו במדרש, בפרשת ויצא, שהלך לבן וכינס את כל תושבי המקום, וגילה להם שהוא עומד להחליף ולהכניס לחופה את לאה, ולא יגלו את זה ליעקב אבינו, כדי שיעקב אבינו לא יברח משם, כי אם הוא יברח משם אז לא יהיה מים, כי מרגע שיעקב אבינו הגיע למקום, היה ברכה במים, כי עד שהוא הגיע מה כתוב? ונאספו שם כל העדרים והשקו את הצאן, למה? כי אין מים. ברגע שיעקב אבינו המים עלו לקראתו, במשך 20 שנה היה מים במקום. איך ידעו שהוא ברח? אתה יודע איך ידעו שהוא ברח? ויוגד ליעקב כי ברח, ויוגד ללבן כי ברח יעקב. שואלים חזל, מאיפה ידע? באו להגיד לו שכל המים במערות צמחו. אם המים במערות צמחו, זה לא בגלל שאין שאיבה במקורות, כי יעקב אבינו הלך, אם יעקב אבינו הלך המים צמחו. אומר להם לבן, רבותיי, 7 שנים שיש לנו מים בשפע, אם יעקב אבינו מתחתן עם רחל הוא הולך מפה, אם אתם רוצים שהוא יישאר פה תשתפו איתי פעולה, תנו לי להחתן אותו עם לאה, ואחרי שיתחתן עם לאה אני אשאיר אותו עוד 7 שנים, אין שום בעיה, תבטיחו שלא תגלו, הבטיחו, נתנו לו משכונות, לא משנה, שהוא ישתמש במשכונות האלה, כמו שכתוב בחז"ל. למעשה, ויהי בבוקר והנה היא לאה, שואלים חז"ל, בבוקר? בלילה הוא לא ידע, כל הלילה הוא קורא לה, רחל תעשי קפה, רחל, מה עשה? חז"ל הקדושים אומרים, לבן עשה חושך, חושך, שום דבר לא היה, הכל היה על התא. יעקב שאל, מה זה החושך הזה? אמרו לו, ככה המנהג בעירנו, חתונות בחושך, זה המנהג שלנו, חושך בחתונות. ויעקב אבינו כל הלילה קורא לרחל, תעשי כך, ורחל עושה. אומרת התורה, והיא בבוקר והנה היא לאה. אומרים חז"ל בגמרא, מסכת בבא בתרא, ודשת לא וידע, מה זה בבוקר? מה התשובה? בלילה הוא שואל אותה את הסימנים, וידע את הסימנים. אם ידע את הסימנים, אז מה הוא אמר? הנה, זאת האישה, זה רחל אמנו, בבוקר, מה הוא רואה שהיא לאה? אומרים חז"ל, למה רחל נתנה את הסימנים? אומרת רחל אמנו לפני הקדוש ברוך הוא, אומרת ריבונו של עולם, אתה יודע שיעקב עבדך אהבני אהבה יתרה ועבד בשבילי לאבא 7 שנים, ושהגיע הזמן נשואי לבעלי, אז תביא להחליפני, ואני מה? והוקשה עליה הדבר עד מאוד, כי נודע לי העצה והודעתי לבעלי ומסר לי סימן. אבל כשהגיע הזמן שמה? של אחותי להתחתן, מה עשיתי? ולאחר מכן ניחמתי בעצמי וסבלתי את אהבתי וריחמתי על אחותי שלא תצא לחרפה. ומה קרה? כשהיא באה בערב ומסרה את הסימנים, נתתי לה את הסימנים והוא לא ידע בכלל שהכוונה שנמצאת שמה לאה ולא רחל. אומרת רחל אמנו, מה אני שאני בשר ודם, עפר ואפר, לא קינאתי לצרה שלי ולא הוצאתי עלי בושה ולחרפה, אתה המלך אל חי וקיים, מפני מה קינאת לעבודת כוכבים שאין בה ממש, והגלית בניי ונהרגו בחרב ועשו בם אויבים בם כרצונם. מיד נתגלגלו רחמיו של הקדוש ברוך הוא ואמר, בשבילך רחל, בשבילך אני מחזיר בנים למקומם, שנאמר, כה אמר השם, כל ברמה נשמע נהי בכי תמרורים, רחל מבכה על בניה, מענה להינחם על בניה כי איננו. וכתיב, כה אמר השם, מיני קולך מבכי, ועינייך מדמעה, כי יש שכר לפעולתך, ויש תקווה לאחיתך,
אומרים חזה, נאום השם ושבו בנים לגבולם. עד כאן הדברים, אפשר להעריך בזה הרבה, אבל נעצור כאן. רבותיי, הקדוש ברוך הוא מעניש במידה כנגד מידה. אין לנו את הזמן להביא ראיות לכך. מידה כנגד מידה, וירא אלוקים את כל אשר עשה, והנה טוב מאוד. מה טוב מאוד? מידה כנגד מידה. אתה עושה פעולה, כל המרחם על הבריות, מרחים עליו מן השמיים. כל הדן את חברו לקו זכות, גם בשמיים דנים אותו לזכות. כל מי שעושה פעולה מסוימת חיובית, אז מקבל בחזרה. אומר הזוהר הקדוש, מביא אותו החפץ חיים בתחילת הספר שלו. אם אתה לא מוכן לשמוע דברי לשון הרע על אחרים, כאשר הקדוש ברוך הוא בא מקטרג לקטרג, הקדוש ברוך הוא סותם כביכול את אוזניו. הוא אומר, לא רוצה לשמוע, לא רוצה לשמוע, הוא לא מדבר לשון הרע. אומר חזל, כאשר רבי עקיבא לימד זכות על האדון שלו, מה אמר לו? אתה כשם שדנתן לי לזכות, המקום ידין אותך לזכות. פירוש דבר, אם אתה מתנהג, השם צילך על יד ימיניך. מה זה השם צילך? אומר הרמב"ן בפרשת שמות, כותב הנפש החיים, חוץ מהנפש החיים כותב הבעל שם טוב, השם מתנהג איתנו כמו צל. מה הצל הזה? אתה מוציא לו אצבע, מוציא לך אצבע. אתה מוציא לו שתי אצבעות, מוציא לך שתי אצבעות. השם צילך על יד ימיניך, זה הנהגה. רבותיי, אומר לנו כאן המדרש, אתה יודע למה נבנה בית המקדש? בשבילך רחל. מה עשתה רחל? היא ויתרה על חתונה שלה בשביל אחותה. אחותה עמדה להתח... היא עמדה להתחתן, אומרת לא, שאחותי תתחתן. העיקר שלא תתבזה. יוצא שלמען מניעת בושה של אחות, הייתה מוכנה רחל לבטל על חיי הנישואים שלה עם יעקב אבינו. גם במחיר שיעקב אבינו יגיד לה, אם מסרת את הסימנים, אני לא רוצה לחיות איתך יותר. עשה את המעשה הזה, בשביל מה? כדי שאחותי לא תצא לבושה ולחרפה, בשביל זה הוא עשתה את זה. אומר הקדוש ברוך הוא, בשבילך, בשבילך אני מחזיר בנים למקומם, בשבילך אני אבנה את בית המקדש. חשבתי לעצמי, אם כך נאמר במדרש, ובית המקדש נבנה בגלל חתונה, אז מה תשובת המשקל? אתה יודע מה תשובת המשקל? כאשר באו בחתונה, ומה עשו בחתונה? זרקו בן אדם החוצה מהחתונה. נכון, אמרנו בשבוע שעבר, הוא לא ביקש סליחה, הוא החריב את בית המקדש, אבל אומר המדרש, אומר רבי לזר, בואו ראה מה כוחה של בושה, שהקדוש ברוך הוא סייע בידו להחריב את בית המקדש. אדם אחד, אדם אחד בשבילו מחריבים את בית המקדש. התשובה היא, בשביל אישה אחת בונים את בית המקדש. בשבילך אישה אחת שוויתרה לאחותה, כדי שלא תתבייש, נבנה בית המקדש. אז אותו תשובת המשקל, אותו משקל יש לך גם בצד השני. עם אותו משקל יש לך בצד השני, למדנו מכאן שכאשר עם ישראל לא יתנהג נאות בחתונה, אז במידה כנגד מידה, כמו שנאמר, כי אתה השם באש הצעת ובאש אתה עתד לבנותה, בחתונה בראת ובחתונה יהרס, במידה כנגד מידה. לכן כל המשמח חתן וקלה כאילו בנה אחת מחורבות ירושלים, הכל נעשה מסביב לחתונות. למה? כי כל בית המקדש השני נבנה בגלל חתונה. הוא נבנה בגלל שרחל מסרה את הסימנים לאחותה, כדי שלא תתבייש. זו המידה שלה. אם ככה נבוא עכשיו לדברי הנביא, מה שאומר רב שלמה הכהן מווילנה, הדיין, אומר דבר נפלא, והאמת והשלום אהבו. מה זה האמת והשלום אהבו? תשובה פשוטה מאוד. האמת, אומרים חז"ל, בית ראשון מפני מח הרב, אבוי דזור רגיל הרייש פיחוס דומים. כך כתוב. אבל כולנו יודעים מה שהגמרא מביאה בנדרים. בית המקדש הראשון חרב, כי לא ברכו בתורה תחילה, התורה לא הייתה חשובה ביניהם. לא ברכו בתורה תחילה. מה הקשר? אמרת אבוי דזור, אם היו מעריכים את התורה, אם היו מחשיבים את התורה, זה לא היה קורה. אתה יודע למה זה קרה? כי זלזלו. דבר זה נשאל לנביאים ונשאל החכמים ולא פרשוע, עד שפרשה הקדוש ברוך הוא בעצמו, על מה עבד הארץ, על עוזבה מתורתי, שלא ברכו בתורה תחילה. בית שני על מה נחרב? על שנאת חינם, שנאת חינם. אומר הנביא, אתה רוצה שצום הרביעי וצום החמישי וצום השביעי וצום העשירי יהפכו לששון ולשמחה? צריכים שני תנאים, האמת והשלום אהבו. האמת זו התורה, אמת קנה, תורת אמת נטע בתוכנו, זה אמת, זה תורה. השלום זה שנאת חינם. אם האמת והשלום אהבו,
אם יהיה אהבה ואחווה בעם ישראל, ויהיה לנו את התורה הקדושה, תהיה בראש מעניינו, לנו הדבר יותר חשוב מאשר התורה הקדושה. אם היא תהיה בראש מעניינו התורה הקדושה, ואהבת חינם תהיה בינינו, זה הזכות שאנחנו נזכה להתחבר ולהתלכד מחדש. אומר הנביא, צום הרביעי וצום החמישי, וצום השביעי וצום העשירי יהפכו לששון ולשמחה ולמועדים טובים. מה צריך בשביל זה? האמת והשלום אהבו. זה מה שצריך בשביל זה. היום לפני שיצאתי לשיעורים, התקשר אל היהודי, מעשה שקרה השבוע, היום קרה. בשבוע שעבר יהודי אחד בבני ברק לא הרגיש טוב, פונה לבית חולים, בדקו אותו, אמרו, רחמנא ליצלן, יש לך גידול ממיר. גידול ממיר. אמרו לו, תשמע, זה קטן עלינו פה לטפל בזה, לך למרכז רפואי בתל אביב, איכילוב, שם יש כירורגים טובים, ינתחו אותך. אמרו לו, שמע, המצב לא טוב, הוא השתחרר לשבת, הוא שאל, תתאשפז בשבת? אמרו לו, לא, אתה יכול להיות בבית, ביום ראשון תתאשפז. נכנס ביום ראשון לבית חולים, הוא מסתכל ביומן, הוא רואה שיש לו דין תורה, ביום ראשון, עם שכן בבניין, שכל השכנים תבעו אותו, על מעשה שהוא לא עשה בסדר בבניין, לא מצד המדינה, הוא עשה לא בסדר, ועשה איזה מפגע לבניין. בקיצור, הבן אדם הזה שיש רשת דיון, והוא מייצג את הבניין בדיון הזה, הודיע לאשתו, תודיע שאני לא הולך לדיון הזה. מה הולך לדיון? אני יודע מה הולך להיות איתי? אני יודע מה הולך להיות עם גידול, מי יודע לאיפה אני הולך להגיע. אני מבחינתי מוחק את התביעה. אין תביעה, יצאתי מעיין, תוציא אותי מעיין. יגיע לבית חולים, עשו לו בדיקות, לא כצעקתה, יש משהו, קטן, הכל בסדר, יש ארכות ימים. אומר לי היהודי, הרשטיימן אמר, מי שרוצה להשיג רחמים מהקדוש ברוך הוא, ונתן לך רחמים ורחמך וירבך, אם אתה מתנהג ברחמים כלפי הזולת, אתה זוכה בחזרה, אם אתה נותן אהבת חינם, תקבל אהבת חינם, גם אם לא מגיע לך, גם אם נגזר עליך עונש מוות, נגזר עליך כליה, נגזר עונש מוות, אהבת חינם תיתן, אהבת חינם תקבל מהקדוש ברוך הוא. אומר הנביא, והאמת והשלום אהבו. רציפי מה הוא אומר, נחמו נחמו עמי, יאמר אלוקיכם. אין לנו דבר ברור מה זה הרציפי. חלק אומרים זה אוב שנקרא אונחי, יש כאלה שאומרים שזה תור, התור, וכל התור נשמע בארצנו, תור מהתורים ובני יונה. אומר הספר כנף רננים של רב זונדל שפירה, רב זונדל לוריה, אומר דבר נפלא, כנף רננים זה אוב שנמצא במדינה מאוד קרה. בדרך כלל יש עופות שצריכים לעבור ממקום למקום, שמתחיל קור, הם חיות, הם עופות נודדים, מגיעים פה בדרכם, יש להם מסלול קבוע שהם עוברים, הם עוברים לארצות חמות כדי לעבור את החורף, אחרי זה הם חוזרים לשם, זה המסלול שלהם. האונחי הזה הוא עוף שנשאר במקום גם עם קור, הוא לא יכול לשרוד בקור. אז מה הם עושים? אומר הכנף רננים, הם כולם מתאחדים ביחד, כל העופות, והם מחממים אחד את השני כשהם ביחד. ככה הם מחממים. הפיגווינים ככה מתנהגים, הם מתחממים ביחד וכל פעם מחליפים מי נמצא בחוץ, מי נמצא בפנים. אומר הספר הזה, אומר האוף הזה רציפי, עם ישראל נחמו נחמו עמי, אומר אלוקיכם, אתם יודעים איך תתנחמו, אתם יודעים איך אתם יוצאים מזה, האמת והשלום אהבו, תהיו כמונו, אנחנו האופות יודעים להתחבר ביחד, קר בחוץ אנחנו מתאחדים, קר בחוץ אנחנו מחוברים, תלמדו מאיתנו, זו הנחמה הגדולה. זהו נחמו נחמו עמי. רבותיי, ערב שבת קודש, שבת נחמו, כותב הספר שנקרא דרשות אבן שואב, שהשבת הזאת הבאה לנו לטובה, הוא אומר צריך לעשות סעודה, למה צריך לעשות סעודה? זה יום טוב, כך הוא אומר, התאבלנו בתשעה באב, מגיע שבת נחמו, כותב הספר דרשות אבן שואב, השבת נחמו מצווה גדולה, הוא יום נחמה, ואף על פי שאיננו יום טוב ממש, עשו אותו יום מקודש לכבוד השבת, ולכן אומר כל השומח בו, זוכה בנחמת בניין בית המקדש. בניין בית המקדש למרצנה וראינה בנות ציון, באתרה שיתרה לו אמו ביום חתונתו וביום שמחת ליבו, יום חתונתו זה מתן תורה, יום שמחת ליבו, בית המקדש. אומרים חז"ל, כל המתאבל על ירושלים, זוכה ורואה בשמחתה, מתאבלים על ירושלים, זוכים לראות בנחמת ציון, זהו נחמו נחמו עמי, יאמר אלוקיכם. יזכנו הקדוש ברוך הוא, שנזכה לראות השטאות, שהקדוש ברוך הוא יסיר מעלינו את המגפה הנוראה הזאת, ישלח לנו את משיח צדקנו, נראה את בית המקדש בבניינו, במהרה בימינו אמן.